לאחרונה ראיתי את הדוקו פרח, והסרט הזה השאיר אותי בתחושה של אי נוחות. גרתי בנווה שאנן במשך 6 שנים. אני ממשיכה לגור בדרום תל אביב בכמעט 20 שנים האחרונות. אני חיה ונושמת את המציאות המאתגרת הזאת, והסרט הזה הציף אותי ברגשות מעורבים. בווידאו הזה אני הולכת לשתף אתכם במחשבות שלי, גם על הסרט עצמו, גם על שכונת נווה שאנן, וגם על איך ממשיכים לספר את סיפורה של דרום תל אביב. אז אם יש לכם קשר לשכונה, בין אם זה מגורים, עבודה, הדרכה, השקעה, הסרטון הזה בשבילכם. יאללה, בואו נתחיל. קודם כל, ברור שאנה ים היא יוצרת מוכשרת מאוד. הסרט עשוי טוב, אישית גם מאוד אהבתי את זה שזה סרט לא חינוכי. לא מסבירים כמעט שום דבר, וגם לא אומרים לצופה מה הוא צריך לחשוב בסוף. את הדברים האלה אהבתי. הבעיה שלי עם הסרט זה שהוא מציג שוב רק רובד אחד מסוים של שכונת נווה שאנן. עכשיו ברור לי שאם יצירה דומה הייתה מצולמת במציאות אחרת, במקום אחר, והייתה גם מתמקדת אך ורק בצד אחד, זווית אחת ספציפית של אותו אזור, הייתי אומרת סבבה. היוצרת החליטה להראות ולהתמקד בצד הזה, זכותה, זה מה שהיא צילמה, זה המסר שלה, זה מה שיש לה להגיד, הכל טוב. הבעיה שלי שספציפית בנווה שאנן, בדרום תל אביב, יש כבר מין הרגל להראות רק את הצד האפל, לדבר ולהראות רק את האוכלוסיות השוליים. שתבינו, אני אוהבת, מדברת ותמיד שמה את האנשים השקופים על הבמה. אחד הדברים שבאמת ריתקו אותי בסרט של אנה, זה שהיא הצליחה להזכיר לנו שמדובר בבני אדם, שלכל דר רחוב יש סיפור, יש לו רגש, יש לו חלומות ופחדים, וזה שהיא הצליחה לרגש, לגרום לנו לחיבור, להוציא מאיתנו את הקצת חמלה שבהחלט מגיעה לאנשים האלה. לזה אני מאוד התחברתי. אני אישית חושבת שמאוד חשוב לדבר, להראות ולהתחיל להתייחס כבר אל דרי רחוב כאל בני אדם קודם כל. זה השלב הבסיסי שכל אחד מאיתנו חייב לעבור אותו. אבל שוב, הבעיה שלי זה ששוב ושוב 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 נווה שאנן מוצגת אך ורק מזווית של דרי רחוב, של אוכלוסיית השוליים. בעיניי, מה שזה עושה לנו, לתושבי דרום תל אביב, לאנשים שמגיעים לעבודה בנווה שאנן, אומנים שיש להם סטודיו בנווה שאנן, אנשים שמחליטים לקנות דירה להשקעה בנווה שאנן, עובדים סוציאליים שנלחמים ביום יום על התנאים ועל השיקום, עובדי עירייה, משטרה, כל האנשים הנורמטיביים שיש להם קשר יומיומי לנווה שאנן, זה עושה אותנו שקופים. כי עלינו לא מספרים, עלינו לא מדברים.
כי בסופו של דבר אנשים רואים את הסרט פרח או עוד כתבה מטלטלת על נווה שאנן או על דרום תל אביב, הם רואים את המציאות המחרידה, הם רואים את המצבים הקטסטרופליים שקורים באזורים האלה, והם כזה, אוי, אימא'לה, איזה פחד, אוי, איזה נורא, אני לא אתקרב לשם בחיים, מזל שאני לא שם. ואז הם מכבים את המסך, וממשיכים בחיים שלהם. אתם יודעים, הייתה סצנה שמאוד התחברתי אליה, מאוד נגע בי בסרט של אנה. זה לקראת הסוף, כשאנה עוצרת לפרח בשכונה לקנות את מה שהיא חייבת לקנות, ואז היא עולה לאוטו והיא מתחילה לכעוס עליה ולהגיד, למה את עומדת פה עם המצלמות? אני נשארת פה אחרי זה לבד, עם כל הסיסו וסימחו שלכם על התחת שלי, כל אחד בא ולוקח מה שהוא רוצה, ואני נשארת פה לבד אחרי זה, חייאת! אתם הולכים לבית שלכם, ואני, זה הבית שלי, אני נשארת כאן עם כל מה שהשארתם. וזאת גם התחושה שלי. כל כתב, צלם מגיע לאזור, לתחנה, מצלם, מראה את המציאות המחרידה והולך. ומה נשאר לנו? לנו נשארות האמירות הגזעניות, הסטיגמות המחרידות. בסופו של דבר, התפיסה הציבורית, הקולקטיבית, מה אנשים חושבים על דרום תל אביב ועל נווה שאנן, איך הם מדמיינים אותה, כי הרי אחרי כל הכתבות אין להם אומץ להגיע ולראות את זה בעיניים שלהם, אז הם רק מדמיינים את זה. כל אלה ממש משפיעים על החיים שלנו. עכשיו, אני ממש לא אומרת, בואו נתעלם מכל הזוועות של נווה שאנן, ונתחיל לצלם קומדיות רומנטיות בדרום תל אביב. ברור לי, ותאמינו לי, שאני יודעת כמה קשה, קשוחה ומאתגרת המציאות בנווה שאנן. ואני יודעת כמה חשוב להראות אותה, ולדבר עליה, ולספר את הסיפור של נווה שאנן, אבל לספר את הסיפור המלא. דרך אגב, מיד אחרי הסרט, ראיתי גם ביקורת של יבגני, שיש לו גם ערוץ יוטיוב, והוא דר רחוב, נרקומן לשעבר, שעבר גמילה מוצלחת, והוא התייחס לסרט, איך הוא משפיע על חיים של אותה בחורה, של פרח, ואיך הוא מקשה, ואפילו אולי הופך את זה לבלתי אפשרי, הגמילה שלה, השיקום שלה. שהתיעוד הזה בעצם, הוא מקבע תמונת מצב, והוא נשאר בתודעה. גם אגב של אותה בחורה, וגם הסביבה שלה. בזה אני מסכימה איתו. אני חושבת שהתיעודים האלה, הם לא עוזרים, לא לדרי רחוב, ולא לשכונת נווה שאנן. התיעודים האלה, הם רק מקבעים את התמונה, את הסטיגמה, בזיכרון הקולקטיבי, והם מאוד מקשים, והופכים לכמעט בלתי אפשרי, אפשרות של שיקום, גם של דרי רחוב, וגם של השכונה עצמה. לסיכום, נווה שאנן זאת שכונת מגורים, שנמצאת בעיר תל אביב, ומגיע לה שהסיפור שלה, שהוא סיפור מאוד קשה ומאוד מאתגר, אבל שהסיפור שלה יסופר לא רק מהצד של דרי רחוב ושל אוכלוסיית השוליים,
חשוב להראות את הדרי רחוב, חשוב להזכיר לנו שהם בני אדם, שיש להם חיים, חלומות, סיפורים ורצונות. אבל הם לא לבד בשכונה. למעשה, החלוקה היא בערך שליש שעוסק בכל התחום האפור, ושני שליש שרוצים חיים נורמטיביים. אז אני חושבת שהגיע הזמן לדבר על השני שליש האלה, להראות גם את הצד שלנו, להתחיל להתייחס לנווה שאנן ולכל התושבים שלה. כבני אדם, אנחנו כולנו בני אדם, ומגיע לנו איכות חיים. ומגיע לנו שהציבור יתחיל לדמיין את נווה שאנן כאזור שהוא ראוי למגורים. תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון הזה, ואם הגעתם עד לכאן ויש לכם מה להגיד, בטוח יש לכם מה להגיד, תרשמו לי בתגובות. באופן כללי, שימו לייק, אם הערוץ מעניין אתכם, תעקבו אחריי, ניפגש בסרטונים אחרים. ביי בינתיים.